הייתי ילדה בת 9 שהתחיל מלחמת העולם השנייה. אז מה את אומרת? מה צריך לעשות? תמיד צריך לחפש בחושך את האור. יופי. וצריך להיות אמונה בלב שכל דבר רע זה לא חס וחלילה משהו תמידי. אם אנשים לא היו עוברים דברים רעים, אולי לא היו מעריכים כשטוב להם. ומה החזיק אותך? את זוכרת שאת סיפרת לי שאת היית אפילו עם הפרטיזנים ביער. נכון, ברמה שלא היה לך מה לאכול. נכון. מה החזיק אותך אז? האמונה, האמונה בהשם. האמונה בשם. הפרטיזנים בלילות נכנסו לבתים פשוט מאוד לגנוב לחם. אז הם רצו להחזיק את האנשים בחיים, והם אמרו, אנחנו ניתן לכל אחד פרוסת לחם ונמרח את זה עם השומן קצת כזה. שומן. אני בתור ילדה שגדלתי בבית דתי, האמונה החזיק אותי ואמרתי, אני רק אוכלת לחם יבש, והייתי מאוד רזה ופחדו שחס וחלילה אני לא אעבור את זה. אני ניצחתי את הנאצים דרך האמונה שלי.